בעל עסק, דמיין לעצמך שיש לך תוכנית בפריים טיים בטלוויזיה. ערב ערב כל הלקוחות הפוטנציאליים שלך מקשיבים רק לך. הקהל שלך הופך מהר מאוד למעריץ צרוף שרוצה לקנות ממך ורק ממך. כי מי שמופיע על המסך הופך למותג, ומי שהופך למותג לא צריך להתאמץ כדי למכור. תכלס, זה הרבה יותר פשוט ממה שאתם חושבים. כדי שתהיה לכם תוכנית פריים טיים באינטרנט, כדי שיצפו בכם מיליוני לקוחות פוטנציאליים כל יום וירצו לקנות רק מכם, כל מה שאתם צריכים זאת מצלמת כיס או אפילו את הסמארטפון שלכם. ואת הנוסחה הסודית שלי ליצירת סרטוני רשת קצרים, ויראליים, שיגיעו בדיוק לעיניים של הלקוחות שלכם, ויביאו לכם מאות ואלפי לקוחות בזמן קצר.